שבועיים הייתי בסרט ואת כבר בפרק הבא עד היום מחכה לקונפטי עשית לי בלב מסיבה אמרת שמחר את חוזרת הלכת לא הייתה לך סיבה אז באי לתמימות כי אם כבר למות אז רק מאהבה מה קורה איתך היום? אני חושב אם לפעמים גם את חושבת עליי מחפש אותך בנרות מדמיין לי את הרגע שתבואי אליי ובלילות בחלומות כמה רציתי שניפול כמו ילדים על החולות איך הפיל מדאגות ובלילות בחלומות כמה רציתי שניפול מה? עשית לי הרבה בלאגן נשמה הורדתי דימה, תגידי למה ניסיתי שלום, יצא מלחמה אמרת לי מה אתה מוכן לי על מה אתה כבר לא ילד בגן נשמה בינינו מזמן, נהיה מסוכן את לא השארת לי שום סימן אז מה קורה איתך היום? אני חושב אם לפעמים גם את חושבת עליי ובלילות בחלומות כמה רציתי שניפול